כשאני שומע את הקריאות האלה של מצוקה מאותן תעשיות, הם מדברים על כך שחסר להם אנשים, חסר להם תוכניות הכשרה, ואני, הנטייה הטבעית שלי, שומע כסף. אתם רוצים כסף, מה אתם מבלבלים את המוח? אתם רוצים עוד סובסידיות ואתם רוצים עוד הטבות מס ועוד קרנות למדען הראשי וכן הלאה. ואני רציתי לשאול אותך, גוגל פה גם בגלל הכסף? או שזה לא משנה לה בכלל, או לא משנה לה יותר מדי, אם היא כן מקבלת פה הטבות מס, לא מקבלת פה הטבות מס, כן יש מדען ראשי, אין מדען ראשי, היא פה בשביל 90% בשביל הטלנט, וכל היתר זה בטל ב-60? כן, היא חד משמעית פה בשביל הטלנט, ואני אומר, אני לא מדבר בשם תעשיות ההייטק, ויש חברות שונות עם אינטרסים שונים, אני יכול להגיד בפה מלא בשם גוגל, אנחנו פה בשביל הטלנט, ושום הטבה, שהממשלה נותנת לנו, לא, היא לא מרכיב בהחלטה שלנו שאנחנו פה, וגם לא תהיה מרכיב בעתיד. ולכן אני חושב על גוגל בעשר שנים הבאות, חמש שנים הבאות, הדבר הכי חשוב שיהיה פה קרקע פורה של חינוך שהוא ברמה הכי גבוהה בעולם. ולקחת את הטלנט הזה וללמד אותו ולחנך אותו, זה אנחנו כבר נעשה, וגם החברות האחרות כמובן יוכלו לעשות. פה תמון הבעיה. אני מעדיף שבמקום שיזרקו כספים על התעשייה, ייקחו את העניין של החינוך בצורה הרצינית ביותר, יתמקדו בעניין הזה וידאגו שאנשים שיוצאים פה מאוניברסיטאות, אוקיי, הם האנשים הטובים ביותר. בנוסף, בהחלט מגזר ההייטק יכול להגיד שיוצאים פה 10,000, סדר גודל של 10,000 מהנדסי תוכנה בשנה, ושיש ביקוש אולי ל-15,000 או 20,000, אז איך אנחנו מגדילים את כמות הבוגרים. צריך לזכור שבעבר נורא נהננו מטלנט שהיה מגיע דרך אימיגריישן, אוקיי? לדוגמה, בסוף שנות ה-80 עד אמצע שנות ה-90, הגיעה לפה עלייה רוסית, שהיא עלייה מאוד איכותית. עם אנשים, עם טלנט לא נורמלי, והדבר הזה יצר אינפלקס, כן, דחף את כל תעשיית ההייטק קדימה בצורה מאוד משמעותית. עכשיו אנחנו פשוט בקצב הגידול השנתי הרגיל, זה לא ברור שזה מספיק. כן, אבל יש לנו שני מגזרים שמתוך 200,000 עובדים בתעשיית ההייטק, שני מגזרים תורמים כמה מאות בלבד כל אחד. אחד זה המגזר החרדי, ואחד זה המגזר הערבי. לפחות לגבי המגזר החרדי, אנחנו פה עשינו באונו, נדמה לי, מלאכת קודש, וגם סיפרנו לך על המלאכה הזאת. האם אתם מתכוונים לרכז מאמץ כדי לקלוט בוגרים חרדים אליכם לתוך החברה? בין אם זה במרכז הפיתוח, אנשי מערכות מידע, בין אם זה אנשי שיווק, בין אם זה אנשי כספים וכן הלאה. כן, תראה, אנחנו עושים מאמצים, אבל אני אחזור ברשותך בדיוק בנקודה הזאת בחזרה למה שאמרתי. מה אתה מצפה מהחברות שהם יעשו אם תלמיד נכנס לבית ספר ולא לומד את מקצועות הליבה בבית ספר? מה אתה מצפה מחברה טכנולוגית שהיא תעשה אם בן אדם עובר 12 שנות לימוד ולא לומד אנגלית ולא לומד מתמטיקה? איך אתה רוצה לחסות על זה? אתה חייב להתחיל את פתרון הבעיה הזאת בצורה שורשית, ישר מבית ספר. אתה לא יכול להרשות לעצמך ש-50% מהאנשים שנכנסים למערכת החינוך לא ילמדו מתמטיקה ולא ילמדו אנגלית. אני חושב שבעניין הזה יש הרבה הפרזה. קודם כל, זה לא נכון שהם לא לומדים מתמטיקה ולא לומדים אנגלית. זה נכון שהם לא לומדים מספיק. אבל, מהצד השני, הם לומדים דברים שהחילונים לא לומדים. ומחקרים מראים שהיכולת שלך להיות קריאיטיב ולהצליח בשוק העבודה הוא פועל יוצא קודם כל של רמת הידע שלך והניסיון שלך בשימושי השפה המקומית. זאת אומרת, אם אתה הקדשת זמן רב ללימוד מעמיק של השפה המקומית והשימושים שלה, והמגזר החרדי עולה עלינו החילונים בהרבה, אז הדבר הזה ישפיע לחיוב הרבה יותר מאשר עוד שעתיים במתמטיקה או פחות שעתיים. ואיפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה אצלנו במגזר החרדי, שהסטודנטים שבאים בשנה א', אנחנו רואים שהידע שלהם במתמטיקה הוא לא אפס,
אם הם באמת לא היו לומדים, הוא היה אפס. הוא לא אפס, אבל הוא נמוך יחסית. הידע שלהם באנגלית אפילו עוד יותר נמוך. אבל בתום 4 שנים, בתואר ראשון בראיית חשבון זה 4 שנים יחד עם השנת השלמה, אתה רואה שבשנה, קודם כל לא רק שהם משלימים את הפערים, אלא שבשנה הראשונה ההישגים שלהם במקצועות האחרים, 20% פחות או 15% פחות מהחברים החילוניים שלהם, שנה שנייה 5% פחות, שנה שלישית 5% יותר, ושנה רביעית זה כבר יכול להיות גם 15% ו-20% יותר. ככה שכשהם מגיעים לבחינות מועצת רואי החשבון וחשבונות פיננסית, הם משיגים 100% מעבר, כשהממוצע הארצי הוא 30% מעבר או 40% מעבר. מה שאני מנסה להגיד לך זה שבהחלט היינו מאוד מרוצים אם במערכת החינוך של יסודי ותיכון הם היו לומדים יותר, אבל אנחנו רואים שבעזרת תגבורים נכונים בשנות האוניברסיטה, לא רק שהם יכולים לסגור את הפערים, אלא לעלות על חבריהם החילונים. אני נורא שמח. את זה אתה יכול לעשות בלי מלחמות דעת ובלי... דבר שעל מה שאתה אומר זה מצוין, זה כיף לשמוע, זה מעורר השראה. נחזור למספר שלך, של 200,000. כמה באמת עושים הכשרות אוניברסיטאיות כאלה? שהם לומדים אחרי זה 4 שנים באוניברסיטה ומקבלים את ההשלמות האלה שאתם באמת מצליחים בהצלחה רבה לעשות תוך 3-4 שנים. הנה, תראה, אנחנו מונופול הלימודים לחרדים, והנה יש לך המונופול הראשון בהיסטוריה שמת לאבד את מעמדו המונופוליסטי. מת לאבד את מעמדו. אז אני באמת שואל, כי מה שאתם עושים זה באמת עבודת קודש, ואתם באמת מכשירים את החבר'ה האלה, ובגלל שהם באמת מאוד מוכשרים, כמו שאתה אומר, כי זה לא שיש שם פחות כישרון. אוקיי? דרך אגב, לא נעים לי להגיד, הרבה פעמים בלימודי תלמוד, אוקיי, ובלימודי ישיבה, החריפות של המחשבה והחריפות של הזה היא הרבה יותר גבוהה ממה שהם למדים אצלנו. אבל לא בגלל זה אתה תצדיק שהם לא ילמדו אנגלית, או שהם לא ידעו אנגלית, או שלא ילמדו מתמטיקה. אבל אתה צודק שאם באמת אחרי זה אתה יכול להביא אותם למוסדות חינוך שעושים את השדרוג הזה, ושזה לוקח, כמו שאתה אומר, 3-4 שנים, הם יוצאים פתאום עם כלים והם יכולים לתת פייט למה שקורה בשוק. אני אומר, השאלה איך עושים את זה בסקל? איך עושים את זה בסקל? בדיוק, זו השאלה. עכשיו, לנו יש 3,000. 3,000 סטודנטים בקמפוס החרדי. אבל צריך, לאור המספרים, צריך 10,000, 15,000, 20,000. לנו אין את המקורות לחנך 15 ו-20 אלף, אבל הביקוש קיים. מה הממשלה עושה? לא הרבה. היא לא עושה הרבה. במקום זה, לא רק הממשלה הנוכחית אני מתכוון, אלא הממשלות בכלל. הן מעדיפות, לפעמים נדמה לך, הן מעדיפות לשמר את הבעיה, כדי שיוכלו לעשות מינוף פוליטי על עצם הבעיה, מאשר לפתור אותה. גם, אולי גם הפוליטיקאים החרדים. אני חושב אבל, שאם אפשר יהיה להעלות את המסה הזאת, שלומדת לימודים אוניברסיטאיים, ואיך אומרים, משלימה בדלתא, לא בדרך המלך, את החוסרים האלה, אבל להעלות את המספר ל-10,000, ל-15,000, אחרי כמה שנים יהיה לנו 100,000 חרדים שהם בוגרי לימודים אקדמיים, והם לבד כבר ישפיעו על בתי ספר שלהם, שתראו, זה חשוב וצריך להגדיל את המשקל, בלי קונפרונטציה שמייצרת מלחמות דת. דבר ראשון, אני מאוד... רגע, זו נקודה ראשונה. זה נשמע מצוין. אני כן רוצה להגיד מילה אחת. תראה, אני נורא נזהר מלבקר גופים אחרים שאני לא הייתי במקום הישיבה, או לא ניסיתי לעשות את מה שהם עשו. ואני מתכוון פה בעניין של לבקר את הממשלה, שאולי הם באמת לא עושים מספיק, אני לא יודע. אבל כמישהו שמוביל ארגון עסקי מקצועי, אני תמיד שואל את עצמי מה אני יכול לעשות, אוקיי? ולא מה אתה לא עושה מספיק, או מה הוא יכל לעשות יותר טוב, או מה אחר יכל לעשות יותר טוב. אני יכול להגיד לך שאנחנו למשל, בגוגל בישראל, זה דרך אגב פרויקט מקומי לחלוטין, אנחנו לא עושים את זה במקומות אחרים בעולם, זיהינו שיש בעיה מאוד מאוד עמוקה, וזה שהתלמידים שבאים ללמוד בבית ספר, באים מעולם שהם שתים באינטרנט, גולשים, נמצאים בפייסבוק, נמצאים ביוטיוב, מחפשים מידע באינטרנט, וחיים את זה. ואז פתאום הם מגיעים לכיתת לימוד שדומה בדיוק לכיתת לימוד שהסבא שלהם למד, ושהסבא של הסבא שלהם למד. גיר, לוח, רוצים לדבר על גיאוגרפיה, פותחים מפה של גיאוגרפיה שקצת קרועה, ומנסים להראות לאנשים מה שקורה שם, כאשר כולם משוטטים בגוגל ארת' וכו'. אמרנו, אוקיי, במקום להתלונן, מה אנחנו יכולים לעשות? והתחלנו עם קורס למורים, אוקיי, מין סדנה כזאת,
שעוזרת פשוט להעצים את המורה, להראות לו איך הוא יכול את אותו תהליך הוראה שהוא עושה, לעשות אותה בכלים שהם רלוונטיים לחיים של התלמידים שלו. איפה שהתלמידים כבר נמצאים, איפה שכולם נמצאים, להפוך את הכלים האלה לכלים רלוונטיים לתהליך ההוראה. ודרך אגב, הדבר הזה נעשה בתהליך bottom up. זה התחיל מזה שפשוט מורים ממושב הצפון הצטרפו לעניין הזה ולימדו אחד השני את העניין הזה. והיום כבר ישבנו והצענו למשרד החינוך שבחיבוק ידיים לקח את האינישיטיב הזה, והכניס את זה להשתלמות של מורים, שהם יכולים לבחור בהשתלמות שלהם את העניין הזה וללמוד ולהיחשף לכלים דיגיטליים. דרך אגב, כלום לא מסחרי פה. זה הכל כלים שפתוחים חינמים באינטרנט. ואתה רואה את ההתלהבות, ואתה רואה את העצמה, וחברות יכולות לעשות דברים, אז זה בסדר, אני חושב שאנחנו צריכים לדרוש גם מהממשלה שתעשה דברים ודברים חשובים, אני חושב שגם אנחנו יכולים לקחת אחריות על עצמנו, כמו שאתם לוקחים את האחריות על עצמכם, לתת דוגמה איך אפשר להביא את המגזרים האלה, ולשדרג אותם, ולהביא חינוך, ולהנגיש את זה להם, אנחנו עושים את זה בתחום שלנו, ואם כל חברה וכל מוסד יחשוב איך אני יכול לעזור, אני חושב שאנחנו נהיה במקום אחר.